הליגה היום בתחנה המרכזית הישנה, ואנשים חושבים שאני משוגעת, לא נורמלית, שאני גרה שם. אני רואה חרא מחוץ לבית שלי, יריקות, פסיכופטים, אנשים שרק מחפשים איך לרצוח אותי בעיניים שלהם. I'm Dilip, I'm 30 years old. Okay. And are you a citizen of Israel? And what country were you born in? I'm not citizen here, I'm born in Sri Lanka. Okay. My third question is, do you want to murder anyone? No, no. Do you want to stab anyone? No. Do you want to rape anyone? What? עליתי באריתריה לפני שלושה שנים באתי לפה. והשאלה השלישית, האם אתה רוצה להרוג מישהו? לא, לא. האם אתה רוצה לדקור מישהו? לא, לא, לא רוצה. אז האם אתה רוצה לאנוס מישהו או מישהי? לא, בכלל. לא. אני לא אזרח ישראלי, אבל אני נולדתי באריתריה, ואני הגעתי לפני שנתיים וחצי. והשאלה האחרונה שלי, האם אתה רוצה לרצוח מישהו? מה פתאום, לא. אף אחד? לא. אף אחד בעולם? אף אחד בעולם. כאילו המורה שלך? האם אתה רוצה לדקור מישהו אולי? לא, מה פתאום, אני לא חושב על זה בכלל בחיים. אולי אני לא אעשה את זה גם בחיים. אולי לאנוס מישהו או מישהי אתה רוצה? לא, לא. לא? בטוח? אתה ממש בטוח? כן, בטוח, מה? איזה שאלה זה. אני ילדת בסודן. האם אתה רוצה לדקור מישהו אולי? לא. אתה בטוח? בטוח לא. למה? אף אחד. אולי לאנוס מישהי? לא. מישהו? כלום. אף אחד? אף אחד. אבל אני באתי לפה לא כאילו נעשי בעיה או לחרוק אותו מישהו. אני שם בסודן, אין לי חיים, חיים שלי קשה, בגלל זה באתי לפה. רוצה נעשי חיים בצ'קית, בכבוד, נלך לעבודה, נסתדר עבודה שלי, נחזר. רוצה חיים בצ'קית רק. לא רוצה חיים כמו קשה, לחרוק אותו מישהו, לקח אותו דברים שלי אנשים, כאילו חייף לכסף שלי אנשים, כאילו נגנף אותו משהו לא שלי. לא, אין דבר כזה. אוקיי, שם שלי מול גטה תומוזגי, אני פליט מאריתריה, ואני גיל 25. השאלה שלי היא, האם אתה רוצה לרצוח מישהו? לא, אני לא רוצח, כי... שמע, זה לא שאנחנו כמו מבין אלישי שאנחנו מסוכנים וזה. אנחנו בן אדם נחמדים ואנחנו פשוט באנו רק לשמור את עצמנו, כדאי להעביר, כדאי ללשום את האוויר של הדמוקרטיה. חוץ מזה אין לנו שום סיפור כאן. אתה בטוח שאתה לא רוצה להרוג אף אחד? לא, לא, לא. ולא גם לדקור אף אחד? אפילו לפי החוק הבינלאומי שלנו וגם כן לפי התרבות שלנו זה אסור לגמרי. ואף אחד לא עושה את זה. בסרטים והיית משחק בתור רוצח, תעשה פרצוף של רוצח, איך היית עושה את עצמך? קודם כל, כל בן אדם יש לו תפקיד שלו, אז אני לא הייתי נכנס לתפקיד של זה, אז הייתי מבקש תפקיד שלי, אז לא הייתי רוצח. Okay. I'm from Nigeria. I don't have a full citizen here in Israel. Okay. As you can see, we have many Afghan citizens here from different parts of Africa, from Ghana, Cote d'Ivoire, Sudanese as well, and some other country from Africa. Are you yourself Yoruba or Igbo or Hausa? Which yes, yes, I'm Yoruba. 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 So my next question
question is, do you want to murder anyone? What? Do you want to murder anyone? What? Murder anyone? What for? I don't want to die. Why should I kill anybody? I'm married, I have kids, I want them to grow up. I'm here, I'm working to give them basic education so that they will not suffer like me. Why should I be thinking of killing anybody? So killing, raping, never, I don't even, why should I think about it? Wow. So would you agree to stand with this poster that says, I don't want to murder anyone? Of course. Okay, so hold it up in front of the camera. Good. מי אני שאני אעז להמשיך לגור בתחנה המרכזית ולא אעז או להירצח או להידקר או להאנס אם אני רוצה להרדת לקנות חלב במכולת? אין לנו ביטחון בחיים, אין לנו איך לעבור ברחוב. סליחה, האם יכולת לעשות לי טובה קטנה? האם יכולת לחצות את הכביש שם ולקנות לי חלב, קרטון חלב? זה 8 שקלים. אני יודע שזה מוזר, נורא מוזר, אבל היית מוכנה לעשות זאת? רק חלב. רק חלב, קרטון חלב, זהו. לחצות את הכביש שם בפיצוחייה. תודה, תודה. וואו, תודה. בת כמה את? 23. אבל אני לא... את גרה בתל אביב? כן. תגידי, זה... כשעברת את הכביש עכשיו, זה הפחיד אותך? Whether I'm afraid? כן, זה פחדת? סליחה, אני לא מדברת עברית. לא באמת, בהתחלה פחדתי קצת כי אני מגרמניה ולא ידעתי איך לגור פה ואני גרה בקומונה פה, אבל עכשיו הבנתי שזה יותר gossips than reality. You know, I always have my pepper spray and people like keep telling me, oh my god, you live in Tachana Merkazit, but and I don't like running around here at night, but it's those are all people, they are harmless in the end of the day. That's what I believe, and I live here and I don't see what other people see here. I see poverty and social injustice just strikes me unbelievably, and I don't see criminality in. אנחנו גזענים כדי לרצות לשמור על החיים שלנו ועל השפיות שלנו. אז אני גאה בלהיות גזענית! אני גאה בלהיות גזענית! אם אני גזענית בשביל לשמור על החיים שלנו!